אוקיי, אז איך מעלים מוצר בשופיפיי? נכנסים לדף הבית, הולכים ל-All Products, Add a Product. כדאי לשים טייטל ראשון בתור טייטל באנגלית, כי מזה ייבנה הלינק למוצר, ה-URL. ועדיף שה-URL יהיה באנגלית בגלל SEO. אני במקרה מוריד את הדוגמאות כרגע מהליבאבא, והמוצר שאני מוריד הוא פול פאמפ פילטר. אני פשוט אשוב את זה, פול פאמפ פילטר. כדאי שתמיד אות ראשונה תהיה גדולה. פה אני כותב description בעברית או תיאור המוצר, משאבה לבריכה יציאה אחת וכניסה אחת. יש אפשרות לכתוב הרבה יותר כמה שאנחנו רוצים, לסגנן את זה, לעשות בולד, להכניס הדגשה מתחת למשפט, להזיז ימינה, שמאלה, אפשר להכניס תמונות פה פנימה, אפשר לעשות טבלה, לעשות אמבד לסרט. כרגע אנחנו עושים את הבסיסי, אחרי זה אני מוסיף תמונה. אני יכול להוסיף תמונה מיורל, או שאני יכול להעלות תמונה דרך פייל. אם אני לוחץ דרך פייל, זה פותח לי פשוט את הפיילים שיש לי למחשב. דרך URL, אני פשוט מעתיק את ה-URL שבא לי לתמונה. במקרה הזה תמונת אינפורמציה העתקתי. מוסיף לתמונה. עוד תמונת אינפורמציה. עכשיו אני אעלה עוד תמונת אינפורמציה אחת. בעצם התמונות מתחלקות לשתיים, לתמונות אינפורמציה ותמונות לייפסטייל. ולמשל תמונה של לייפסטייל. אני בעיקרון לוקח את התמונות מעלי, ואז פחות יש פה בדרך כלל בעיה של זכויות יוצרים, ופחות מתעסקים עם זה. עדיף מה שיחפש בגוגל או דברים כאלה, במיוחד אם אני גם אחרי זה עושה אימפורט למוצר ומדבר עם הספק, שזה המוצר שאני מביא שלו, מגיע אותו להסכמה שזה בסדר. אם לא, פשוט לצלם את המוצר. פרודקט טייפ, אני יכול להכניס פרודקט טייפ אחד. אם כבר יש לי איזשהו פרודקט טייפ הוא בתוך המערכת, אז זה משהו אחר. אני אשום פה, הטייפ הוא ניקוי ופילטרים. למה זה טוב? כי זה מתייג לי, מאפשר לי לעשות מניפולציות בהמשך על המוצרים. תגיעות זה מה שנקרא מילות חיפוש. גוגל פחות מחפש את זה מבחינת SEO, זה יותר מבחינתנו לרמת העבודה שלנו בחיפושים. אז אני יכול להכניס פה משאבות ופילטרים. זהו, בעיקרון מחיר נגיד 100 שקל, המחיר שמומלץ כדי שזה יהיה כאילו עם הנחה זה 159 שקל, העלות של המוצר בשביל הידע שלי זה 10 שקל, המכת שלו זה מכת מספר 2,
אם יש לו מספר ברקוד בינלאומי, אפשר להכניס אותו פה. אם אני רוצה לעקוב אחרי הכמויות, כדי שכשיגמר לי מהמלאי, כי אני יודע כמה יש לי במלאי, יש לי כרגע במלאי 4, אז אני מסמן את ה-V הזה. אם אני לא מסמן, אז כל הזמן אפשר לקנות את המוצר. כשסימנתי פה 4, ברגע שנגמר לי מהמלאי, אז זהו, אז זה כאילו עזל, אי אפשר לקנות יותר. יש אפשרות לעשות continue selling when out of stock, כלומר, נגמר מהמלאי, אפשר להמשיך לקנות. זה בעצם בשביל שאם אתה יודע שאתה מייצר את זה בזמן קצר מאוד, אז אתה כותב לו לקונה, כרגע המוצר נמכר, עזל, אני מייצר ומביא לך את זה תוך יומיים. שתהיה מודע לזה, כי באפשרות שהוא לא עוקב אחרי זה, אז פשוט קונים וקונים וקונים. פה כשזה רץ, אז הוא כותב נשאר עוד מוצר אחד במלאי מתוך 4, כל פעם מוריד אחד. כאילו מייצר סקרסיטי. כמובן שזה מוצר פיזי, הוא שוקל 1.5 קילו. ואפשר להגדיר שזה קילו או ליברות, אוז או גרמים, לפי המקום שבו אתה רוצה, וזה מוצר שמיוצר ב... נגיד מוצר כחול לבן, סיני במקרה שלנו, אני הולך ומסמן את המדינה שמנה זה הגיע, כל אחד שעשה את מה שנכון לו, HS, ובמידה ויש לך את המספר ברקוד הבינלאומי, ואם אתה, יש לך כל מיני וריאנטים בתוך המוצר, כלומר, יש לך סוג של צבעים, או חומרים, או טייטלים שונים, או גדלים שונים, אתה יכול להוסיף פה וריאציות. למשל, מגיע בלבן ובתכלת. יש איזה באג לשופיפיי, כשלוחצים על תף סופית, הוא חושב שזה פסיק, ואז הוא בעצם הופך את זה לתגית. אז כדי להתמודד עם זה, צריך פשוט לרשום במקום אחר תחלת, להעתיק את זה, לעשות V, Enter, ונוצר פה תג. בין אופציה לאופציה, אם אתה לוחץ Enter או אם את לוחצת Enter, זה עושה את השינוי בווריאציות. לבן תכלת וירוק בקבוק נגיד יש. לוחץ Enter, נוסף עוד האופציה הזאת. שאני יכול להוסיף לא רק צבע, אני יכול להוסיף גם גודל. 10 סנטימטר ו-15 סנטימטר. נתנו לי בעצם הווריאציות האלה, שיש אחד ב-10 סנטימטר ואחד ב-15 סנטימטר לבן, שלישי ב-10 סנטימטר תחלת, רביעי ב-15 סנטימטר תחלת, חמישי ב-10 סנטימטר ירוק בקבוק, והשישי ב-15 סנטימטר ירוק בקבוק. פה למטה מקבלים את כל מה שקשור לאופטימיזציה של מנוע החיפוש, אם זה גוגל, בינג או כל אחד אחר, עובד על פי החוקים הפשוטים שבעצם מה הטייטל של המוצר, מה הדסקריפשן ו-URL. עכשיו הוא לוקח את הדברים, בונה אותם מתוך המידע שהכנסנו פה. כל שינוי שאני אעשה פה בגדול, הוא ישנה אחרי זה בטייטל, בדיסקריפשן. הדבר היחידי שלא ישנה זה את ה-URL. אם אני ארצה, אני אוכל לשנות את זה בעצמי. עשיתי סייב. נוצר מוצר. אני יכול עכשיו לעשות פריוויו. הנה המוצר, אחד בלבן,
10 סנטימטר, 15 סנטימטר, אני יכול להוסיף אותו, אני יכול לקנות אותו, משאבה לבריכה, יציאה אחת וכניסה אחת, עשיתי הדגשה מקודם, הנה התמונות שהורדתי לתוך זה, לוקח משהו כמו 10 דקות, להרים מוצר, אם יש לך את כל התנאים, את כל המידע מראש. תמונות, לפחות 3 תמונות, באיכות של 1000 על 1000 פיקסל, מינימום, משקל של 250 עד 400 קילו בייט, מקסימום, שלא יעבור את החצי מגה, כי אז זה פשוט יקשה את הזמן טעינה של הדף. קטגוריות, מילות חיפוש, טיק טק, יש מוצר. נראה עוד פעם איך אני עושה דף מוצר, הפעם בלי וריאציות. א', אני יכול לעשות דופליקט, אני לוחץ על זה, פשוט משכפל לי את הדף, ואז הוא אומר, אתה רוצה שיקרה ככה, כיוון שהבא בתור שלי זה לא משאבה, אלא נגיד הבא בתור יהיה פילטר כזה. אני לוקח את התמונות, פותח אותן בטאב חדש, ושיהיה לי קל להעלות את הטאבים, את התמונות האלה שלקחתי מתוך חבר שלנו, אלי אקספרס. אחרי שפתחתי לפחות 4-5 תמונות, ברמת הדסקריפשן זה בעצם ארבע כפול לייזי פילטר. אם אני לא רוצה שהתמונות יהיו עתקו גם כן, אני מוריד את הוויפו מהדופליקייט, לוחץ על הדופליקייט, נוצר לי מוצר, אתם רואים, עם אותם וריאציות בעצם כמו שהיו מקודם. אם אני לא רוצה את כל הווריאציות האלה, אני פשוט מוחק אותם, יש לי מוצר בלי וריאציות. משאבה לה, עכשיו זה בעצם פילטר, פשוט העתיק לי את זה ואני עושה את השינוי, אני מעלה את ה... יש לי תמונה של זה ששמרתי פה, אני יכול גם להעלות את התמונה מתוך המחשב שלי, ואני יכול כמובן להעלות את זה מתוך URL, לקחתי מה-URL הזה. לקחתי מתוך ה-URL הזה, לקחתי מתוך ה-URL הזה שהוא קצת יותר מסביר מה יש לי פה, מה אני רוצה, לקחתי מתוך ה-URL הזה שהוא הרבה יותר אינפורמטיבי על המוצר ועוזר להבין מה הגדלים שלו. זה כבר העליתי, לא צריך יותר, לא מעניין. את המוצר הזה אני לא רוצה, אז אני יכול גם לעשות לו דליט. מחקתי אותו, החלטתי שאני רוצה שהתמונה הזאת תהיה ראשית, פשוט אני יכול לגרור את זה וזה מתחלף. המחיר של זה נגיד 120 דולר, 120 שקל,
המחיר שלו לפני הנחה 130 שקל, הוא עולה לי 25 שקל לארבע יחידות, ואני לא דורש מס, כי אז אחרי שהוא יעשה את ההזמנה, פתאום יעלה לו הזה, אתה צריך לשלם 120 שקל ועוד 17% מע"מ. בישראל זה לא רלוונטי, זה צריך להיות רק בארצות הברית, המדינה היחידה שהמע"מ, כמה שידוע לי, זה ארצות הברית, שהמע"מ נקבע מעל מחיר המחירה, כל שאר המדינות המע"מ נקבע, נרשם בתוך המחיר, וכולם הטקס פנימי. על המלאי דיברנו, אין מה להוסיף, ארבע יחידות נגיד יש לי פה, מוצר פיזי, עולה, הוא שוקל נגיד 800 גרם, מנת הייצור שלו היא דם, במקרה שלנו נגיד הרובע. אין איזה וריאטים, אתם רואים הוא לקח פה את מה שכתבתי באנגלית, אם אני אשנה את זה עכשיו לעברית, ארבע פילטרים פנימיים, רואים הטייטל השתנה, ואם אני אכנס לפה אני אוכל לשנות את זה בצורה עצמית, עדיף שה-URL יישאר תמיד באנגלית, זה כותבים בהתחלה באנגלית ורק אחרי זה מעבירים לעברית, כי URL באנגלית הרבה יותר ברור וקל לגוגל לשייך אותו בתוך ה-SEO שלו, וזה נראה גם יותר טוב להמשך שימוש, כי אחרת זה כל מיני אחוזים למיניהם של דף בעברית. אני עושה זה סייב, ויש לי דף מוצר מוכן לגמרי, פילטר, בלה בלה בלה, יכול לחבר אותו לפייסבוק, לטוויטר, לעשות פינים בפינטרסט, הכל בילט אין, פחות מ-10 דקות עבודה ויש בעצם